בימים האחרונים עברנו לשלב השני בתמרון ברצועת עזה. כוחות צה"ל נשארו בצד המערבי, אבל הם מתמרנים גם מזרחה. התוצאות של העניין הזה ניכרות לעין. חמאס מוכה באופן קשה. הוא מאבד מפקדות, הוא מאבד מנהרות, הוא מאבד בונקרים. המפקדים שלו נפגעים בכל הרמות, מהמחתים ועד הטרוריסטים בשטח. אלפי מחבלים נהרגו בשבועות האחרונים ובימים האחרונים. אנחנו מגיעים לכל המקומות הרגישים לחמאס ופוגעים בהם. אנחנו לא מאססים לעשות כל פעולה. הדבר הזה מושג בזכות אומץ הלב, הנחישות, הדייקנות והקטלניות של לוחמי צה"ל באוויר, בים וביבשה, וגם כתוצאה מהשילוב המצוין בין הלוחמים, הטייסים, לוחמי הים והאוויר, לבין מודיעין מדויק. התוצאות ניכרות לעין. כל יום שעובר פוחתים המקומות שבהם מחבלי החמאס יכולים להסתובב. מי שהיה בצד המערבי של העיר מבין זאת היטב, הוא כבר פגש את עוצמתו הקטלנית של צה"ל. מי שנמצא בצד המזרחי מבין זאת הערב ויבין זאת בימים הקרובים. וגם מי שנמצא בדרומה של רצועת עזה יבין זאת בקרוב. המאמץ שאנחנו מנהלים הוא מאמץ מורכב. אנחנו צריכים לאזן בין שיקולים רבים, ובראשם מה שעומד במשימה החשובה שלנו בדרום, ניצחון על החמאס והשבתם של החטופים, ומצד שני להסתכל צפונה ולפקוח עין. הלוחמים שם עושים עבודה מצוינת, חיל האוויר מוכן למשימותיו, ואנחנו משמרים את הביטחון בצפון ומכים כל יום בחיזבאללה. מדי שבוע אני פוגש משפחות של חטופים. אני פוגש את הילדים שהוריהם חטופים, ואני פוגש את ההורים שילדיהם נמצאים בידי חיות האדם, בידי החמאס ברצועת עזה. הפגישות האלה הן פגישות חשובות מאוד, והן פגישות מרגשות מאוד. אני מסתכל ואומר, יש לנו מחויבות עליונה לילדים, לנערים ולנערות, לחיילות ולחיילים, להורים, למבוגרים, לכולם. אני מסתכל עליהם כאילו היו בני משפחתי. אני אומר לכם, חובתנו להחזיר אותם. אני מחויב לזה באופן אישי. זו עבורי מטרה נעלה, מטרה שאין נעלה ממנה. אנחנו נעשה כל מאמץ על מנת להשיב אותם. ואני חושב שהחמאס משחק ברגשות של בני המשפחות, החמאס משחק בציבור הישראלי. קבינט המלחמה מאוחד ברצונו, בכוונתו וגם בדרכי הפעולה על מנת להשיב את החטופים אל ביתם. האחדות הזו היא נכס אסטרטגי שלנו, והאויב רוצה לפרק אותו. אנחנו נשאר ביחד, אנחנו נמשיך ביחד, אנחנו נפעל כאגרוף אחד כנגד האויב, ונפעל כמשפחה אחת על מנת להשיב את הבנים שלנו והילדים שלנו, את ההורים ואת הזקנים, כולם אל מדינת ישראל. אני נלחם בחמאס כבר עשרות שנים, למעלה מ-30 שנה. אני מכיר את הארגון הרצחני הזה. זה ארגון שאיננו בוחל בשום אמצעי. מה שקרה בשבעה באוקטובר הוא חמור מכל תופעה אחרת שהראה בעולם בעשרות השנים האחרונות. זה ארגון החמאס. ואני אומר לכם, החמאס מבין רק כוח. ההחלטה שלנו, כפי שהמלצתי לקבינט לפני שבועות אחדים, לתמרן על רצועת עזה על מנת להשיג שתי מטרות חשובות. האחת, הכרעה של החמאס, והשנייה, שבתם של החטופים. ההחלטה הזאת הולכת ומתבררת כהחלטה מאוד מאוד נכונה. ככל שנעמיק את ההישג, ככל שנקה בחמאס באופן עצים יותר,
כך יבואו לידינו אפשרויות רבות יותר, כי הארגון הזה חושב רק על שרידותו ובעיקר על שרידותם של מנהיגיו הטרוריסטיים שיושבים בבונקרים מתחת לאדמה. עבורי קיימת מחויבות עליונה וחובה עליונה להשיב את החטופים אל ביתם ולנצח במלחמה. אני משוכנע שמדינת ישראל, צבא הגנה לישראל, ישיגו את המטרה הזאת, המטרה הכפולה, ניצחון על החמאס והשבת החטופים אל ביתם.